טוב, אז מה קורה חברים? כאן צ'יינג'ו גיימינג ואנחנו היום הולכים לשחק ברולסטאר. אוקיי חברים, כמו שהראיתי לכם, אני הולך לשחק רוב הזמן במחשב GTA כל הזמן, אבל עכשיו אני הולך ברולסטאר. אוקיי חברים, כמו שאתם רואים, היה לנו עכשיו כמה משחקתי. אני אראה למה נשמע. יש בעצם את הקרוב ב-499, Somebody order a knuckle sandwich? Smack attack! אבל לא משנה, יש 6 עכשיו, 6 כוח. אמא לי, אני יורד חברים, אני יצאתי פה מפלוס חיים, מעקיפים אותי כאן אם הוא יבוא בכלל, כי חברים, הוא מפחד, בעצם מראה שיש פה איזה מישהו. יש פה מישהו, זה היה על ה1,000,000%. Show some respect! Watch it, nerd! Baby, bye bye! טוב חברים, 6 גבי. נקווה שיפתח מאוד עדין. Super Rick. טוב חברים, יצא לנו 100 מטבעות. בעצם יש לנו משהו בו. בוא נגיד ביחד, הגדי אתה חופץ, חופץ, חופץ. Rares. קיבלנו 25 בעצם נקודות כוח עבור כל בראולר. טוב חברים, בוא נראה מי שמשפר. בעצם בואו ניתן לטרה, הגיע לה, לא יודע למה, אבל יש לי חשב. אוקיי חברים, עכשיו בואו בעצם נשחק עם לילי. בואו נפתח פה את כל המפות. אנחנו נעשה עכשיו בעצם משחק אחד עם לילי. צ'יינג'ו גיימינג משחק פוקו, ריקו, גריף וכל זה. אוקיי חברים, אנחנו נבוא לו מכאן. הבא שזה לא. אני יודע שהוא יבוא לכל. החבטתי לו. זה המשחק חרא, שיל. I like to beat the rush. Tone that frown further down. לא יודע איך קוראים לו, לא אכפת לי גם. אוקיי, ניקח ווין לסוף הסרטון. אני לקחת את הווין הזה.
Great. Time for more humiliation. תבוא אליו מכאן, ויעבוד את זה. Stop horsing around. He's the last. טוב, אין מה לעשות, אבל הוא בסוף מת. זה הסרטון היום. It's gonna be a sweet ride. של הערוץ, לתת בלייק. זהו, אני הייתי צ'יינג'ו גיימינג. אוי! מזק! אוקיי חברים, יש לנו מועמדים בסוף הסרטון. יצא לנו דמות, לא חברים, איזה באסה, אבל יצא לנו 500 מטבעות לסוף הסרטון. מקווה שנהנתם, מקווה שחויכתם. יאללה, נתראה בסרטון.